ירושלים. היה שם ציבור מעורב בשבת. גם חרדים, גם חילונים, גם דתי-לאומי. אמרתי להם, תגידו, למה השמאלנים לא באים לעשות הפגנה במאה שערים? אז אתם חושבים שישבו עליהם, יש בזה משהו. זה גם נכון. אי אפשר להתכחש לקטע של... אי אפשר. חבר'ה, תקשיבו מה אני אומר לכם. אם יש אנשים שהשמאלנים באמת מעריכים, זה מהשערים. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? חבר'ה, חבר'ה, אני לא חושב באקשן. נישטין דפחייס, נישטין קמים בכיסא, רק שירותים. מי שקם, תדעו לכם שהוא הולך לשירותים עכשיו. או ילדים שצריכים להגיע לבית, הם אומרים, חכים לכם, מסכו. רבותיי, תקשיבו טוב. הם השמאלנים, כן, כן, שמאלנים, שמאלניות, מכבדים, מכבדות. את כל המאה שערים ומאה שערות. אתם יודעים למה? כי במאה שערים אין אופנה, אין מודה. בני ברק הם מברשים לעצמם להגיע, למה? יש להם הרבה חברים פה. כל הסטייל והמודה נמצאים פה, חביבי. אתה יודע, נשים צנועות, מחפשות בגדים, לא מצאת בבני ברק הרבה. לא מכליל, כן? אבל יש הרבה מקומות שאתה לא יכול למצוא בגדים צנועים. אי אפשר למצוא כאן בגדים צנועים. למה? סטייל! אחר הפוסר אומר, יושב שם אחד באיטליה, ומלוות, רבותיי יקרים. יש פה, חביבי. יש, כן, צערנו הרב. מה שנקרא קצת, האוויר התלכלך פה. כמובן, יש פה קדושי עליון ואנשים קדושים. יפה. ובלעם? בנות לכו ימיני, או בא לי עוד מנה של גוגל. צריך להגיד את זה, יפה. רבותיי. גם בנט לך עם קורקינט. קיצור, לא אפשר, כן, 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 כן. יפה מאוד. הוא לא עוזב אותי, הגלזר הזה. קיצור, כן, הוא לא יכול לצבע אותי, כן, לא בצחוק. יפה! חברים יקרים, מאה שערים אתה נכנס, אתה מרגיש, פתאום אתה רואה חביבי, צניעות לשם שם, אמיתית. היום אחת כזה דבר, שמי, זה לא... הרב שח לא הלך עם שאל, הוא היה גבר, יא חונדול. עכשיו, אני לא עכשיו בא להגיד שם, לא שקט, זה לא נושא עכשיו, אבל יש שם, הם מתגאים בצניעות. שם אין המלחמה על צניעות, שם המלחמה שלהם כמה יותר להיות צנועה, כמה יותר להיות. שם לא נותנים פרצות, זה לא סתם כל ההפגנות, אוי ואבוי, שומו שמיים, אבקת כביסה בלי העדה החרדית, זה לא סתם. זה לא סתם, שמצאו שם איזה אלכוג'ל בלי בדץ, זה לא סתם. אלכוג'ל זה בכלל, אין סוכר על איסו. כאילו מה, אז אתה טוען שהיה קורונה? אתה מכחיש, אתה מכחיש, מכחיש קורונה? אתה מכחיש, מכחיש קורונה? רבו ישראל, הבנתי את... כמובן שאני עושה את זה ציני, ואני מגזים, ואני עושה... אבל המסר מובן, הם לא באים לשם, הם פוחדים להגיע לשם. בקורונה היה שמחת בית השואבה, מלא חסידים רקדו והדביקו אחד את השני, ואחרי זה זיכו את כל הארץ, ברוך השם. ברוך השם, חסרי, כאילו כל הארץ. ואז אתה מגלה שלאדמו"רים היה קשר עם אנשי קשר עם המשטרה. המשטרה אמרה, סגרו את הדלת. לא דיברנו, לא היינו, כן, המפקד, כל דבר. איך זה יכול להיות? היא לא מתעסקים איתם. למה? שהקדושה במאה אחוז, שבדיוק... אתה יודע, לכו תפילות, בימי חול זה אש. גם פה יש, ברוך השם. אבל קצת נחלשנו. קצת נחלשנו. אתה מגיע למקומות מתוח, עייף, כזה, קשה, והקצב כאילו כל הדבר שיודע, אמן, אמונאי. אמונאי. אין לו כוח לקפוץ, קדוש, קדוש, קדוש. כמו איזה חללית שאיבדה את הכיוון. כמו ההליקופטר של אחמד וסלים. איי, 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 איי. חבר'ה, אני אתן לכם עוד דוגמה אחת, אני אסיים. תגידו לי חברים, לא, דוגמה אחת ומסיים את הקטע של היסוד ומגיע לתשובות. לא באמת, באמת זה מה שהתכוונתי, הפעם אני לא משקר, הפעם לא משקר.
פעם. שיפר תפסיק סתם בדבר.